כולנו מכירים אותם. הדברים הכי קטנים שהכי מעצבנים. ידוש או קטני שמזמזם לנו ליד האוזן. הפרסומת שקופצת באמצע סרטון, הפחית שלא נפתחת, והווירוס שלא רואים אבל שהרס לנו את החיים. אז בואו נתמקד בו לרגע, ונראה איך פותרים איתו את הבעיה. כמו כל וירוס נשימתי, גם הוא בלתי נראה. אבל בדיוק בשביל זה פיתחו תוכנה. מכירה את ההתנהגות שלו ויודעת איך הוא פועל, מנהלת עבורנו את הסיכונים, וכן, משתמשים בה גם בבית הספר שלכם. והיא עוזרת לכולנו להימנע מהידבקויות ובידודים בשלושה צעדים פשוטים. אנחנו יודעים שהווירוס עובר מאחד לשני ושהוא מאוד מדבק, אבל שרמת ההדבקה שלו יורדת בעשרות אחוזים כשאנחנו שומרים על המרחב האישי. אז ההנחיה הראשונה שלה היא, תשמרו על מרחק מתאים. פשוט, מייבשים את הווירוס. הוא חי ממש טוב בחללים סגורים, אבל מאבד את רוב כוחו כשאנחנו פותחים ומעבררים. אז ההנחיה השנייה שלה היא, תפתחו חלונות ודלתות גם בכיתות תמיד. גם אם קר וצריך להתלבש יותר, וגם אם חם והמסגן קצת פחות מקרר. כי את הווירוס צריך להעיף מבפנים. ובהפסקות, תמיד תשאירו את הכיתות ריקות. כך האוויר מתנקה מכל השאריות. והמסכה שאתם שמים, אחי, תרים, תרים, מורידה עוד יותר את הסיכונים. וככה נמנעים מעוד הידבקויות ועוד בידודים. כמה פשוט, ככה חכם. טוב, אני חייב לפתוח חלון. צא מפה וירוס, צא.